שלום לכם, סיפורו של יום כאן מול פני הידברות, ומיד אצלנו בתוכנית. תלחמו על הזיקה שלכם. אנחנו רוצים להיות יהודים או לא רוצים להיות יהודים? אם רוצים להיות יהודים, אז אנחנו צריכים לדעת איך עושים את זה. גמרת את עיתון הספורט בבוקר? לפני שתעבור לידיעות הנוראיות של מה שקרה היום, תן מבט על הדף היומי, תקבל חומר למחשבה, ותוכל לרוץ עם היום הזה בצורה נפלאה. עם יהודי על החוזק שלו, על העוצמה שלו, על הרצון לחיות ולהמשיך לנצח. בכל מקום שאני נוסע, אני שליח, אני מביא את המסר לחמם את ליבם של ישראל, זה השליחות. הוא שהמוזיקה שלי, המטרה שלה זה לפתוח את הלב עבודת השם, לפתוח את הלב בהודיה, ברגש. שהדברים שקורים סביבנו ביום-יום הם ניסים קטנים. הם בעצם אותם מתנות קטנות. יש פה איזה אור פנימי שבא אליך ואתה מולע אותו כמו תרופה, כמו ויטמינים. חזרה בתשובה זה משהו שבאמת הוא עבודה יומיומית סיזיפית לכל אדם באשר הוא, עם הזקן ארוך, עם הפאות ארוכות, זה לא משנה. השינוי הקטן מאתמול. בואו נבדוק את עצמנו, כל מי שחושב דתי, שיבוא לראות אם הוא בכלל יודע לשמור שבת.